פחד מבועד. תגיד ילדים את חמודי. מה עושה לך, שילה? שילה ושגיא. הוא בגן שלו? אז הוא יודע, יותר יודע מה לשחק עם ילדים. הם 5 ילדים שם, כן. שגיא עדיין לא... לא יודע, דווקא נראה לי שגיא אותי יפה מאוד. נכון? נכון? הוא אומר, את צודקת. מה הוא צריך? סתכל שנייה, שמה תגיד לי אם חסר משהו? לא נראה לי. גביע אני צריך אחר כך, לא? הוצאתי כבר. גביע כוסיות כוסות. איזה לול ענק? כן, נכון? זה אצל אמא שלי, זה לא אצל אמא שלי. היא הביאה את זה אז כשעלה אבל לא קנינו כזה לול, ממי. זה לא כזה עולה איזה 500 לא, שקל. הוא תופס מקום. אבל אתה יודעת איך אמירם הביא את זה מהאגורה? אבל זה כיף. הוא תופס מקום. אמירם הלך, הביא את זה מירושלים, מישהו פרסם באגורה, התקשר אליו, והוא לקח את זה. מה זה, לחינם? כן. כמו פשפשו כזה? כן, אנשים נותנים, מסרו את זה. שגיא, אתה עושה לו נוקאוט. תגיד. אתם משחקים מה בה? זה? מה אתם עושים? אתם משחקים ביחד? אחר כך שקט, צלמי גם תמונה רגילה. סיימתי גם. סבבה. אני מחכה להכל. את שדר על העיניים באדום? וואו, וואו, וואו. אתה עושה לו טיפול? שדר על העיניים. שילה, מה קורה? זה חבר חדש? תראה, הוא מחזיק לה את היד, איזה חמוד. שילה נראה לי בשוק. שלום עליי! רוצה לראות מי הגיע? בואי תראי מפה. תגיע תינוק. לא, שילה לא משחק. בואי תראי מי הגיע. לא צריכה להתבייש. שגיא בעדינות. תראו את זה, תראו את זה. קח. זה מה שראינו אז אצלו, ממי. בבייבי